הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בקוטב הצפוני וגם דרומה, אך אין מקום כמו ארץ ישראל. וכמו גלויות של נוף יפות, תמונות בזיכרוני עפות, כמו בעד עדשה של מצלמה, בתרמילי אותן אסע לכל מקום בכל מסע, קטעי פסיפס מתוך תמונה שלמה. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך הדל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך, מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. צריחי המגדלים בירושלים בסמטאות השוק הצבעוני, גגות הרעבים של גבעתיים, הניבטים מבעד חלונים, את האוויר בתל אביב, את סבתי ואת סבי, את החלה ואת נרות שבת, את ים המלח מול אדון ואשת לוט צופה לסדום, ואת הקיץ בורחה אליו. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך דל נושא לך שיר. יותר. רגע, חכה. אילי, את מחזיקה טוב? לא. מחזיקה טוב? נוח? צריך שיהיה נוח. לא נוח. לא נוח? לא נוח, כי אני צריכה להיות ראשונה. לא, את לא חייבת להיות. אבל לא נוח. מחזיקה, רגע. אלה, איפה את? בואי. לא, לא, אני... אלה פוחדת. אבא, אתה רואה את כולם? כן. אני פה. נחזיק. אתם בווידאו יכולות לספר לנו משהו. תעשה לנו איזה תמונה, עזור אותך בווידאו. אני בדיוק כמוך. אוקיי, אז אם ככה אני מפסיק את הווידאו. אוקיי. גם אני פה. להמשיך, להמשיך? יופי, תסתדר לך? ואני! יופי. וואי, עוד פעם. לנת! לא, לא, לא! עוד שנייה, עוד שנייה נופל. בנות! אל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך, מה טוב למדוד, אך טוב יותר לחזור. מימיה הכחולים של הכינרת, והרקיע התואם מעל, והרגשת הבית המוכרת, בתוך אורכי זורמת כמו חשמל.
הרי גליל והשומרון הפרדסים שבשרון וילדים בגן המושבה את הכרמל ואת הים אחד אחד ואת כולם תמיד קורצים אומרים ברוך הבא שלום לך ארץ נהדרת עבדך דל נושא לך שיר מזמור גם אם לעתים נודד אני על דרך מה טוב למדוד אך טוב יותר לחזור כמו
אל ארץ אהבה. את ארץ ישראל יחבקו אותך דרכיה של הארץ הטובה, היא תקרא אותך אליה או אל ארץ אהבה. ותתהלך בארץ בתרמיל ובמקל, ובוודאי תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל. ותתהלך בארץ